זה הבניין שאני גר בו. אז הבניין שהיה מטיפול שיפצנו אותו עכשיו. רגע, אז כאילו יש לך בית זונות מתחת לבית? חמישה. חמישה. ההבטחות שקיבלנו שהם עומדים להיסגר, זה במסגרת שינוי הדיסקט שעיריית תל אביב הבטיחה לנו. הרלינגר פינת פין, הצטלבות רחובות תל אביבית שמזוהה מאוד עם פשיעה, זנות וסמים. דווקא בנקודה הזאת החליט מוטי קץ, בן 46, חבר בוועד השכונות של דרום תל אביב, לקנות דירה. לא להשקעה, למגורים. אמרתי לעצמי, תראה, אם אני רואה מפה את רוטשילד בשעה 12 שלי, ואם המחירים פה בשקל 90, והם עלו, היו שקל 90, אז ראיתי פה... וכמה קנית? ב-500,000 שקל, קניתי דירה נחמדה. 500,000 שקל. כמה עולה נגיד פה דירה בפרופיל? הדירות האלה פה להשכרה. דירות עולות פחות או יותר, כ-60 מטר, כ-5,000 שקל. שכירות? שכירות. ברחוב פין? ברחוב פין. 5,000 שקל? די, נו. מי יבוא לגור פה? באים. הביגים לפה בעיקר, איפסטרים, הקהילה הגאה. זה הג'נטריפיקציה שמדברים עליה. אתה קורא לזה ג'נטריפיקציה, אני קורא לזה התחדשות עירונית. ג'נטריפיקציה היא מילה שנזרקת כאן לא מעט. תהליך עירוני של מעבר אוכלוסייה בורגנית לאזורים מוחלשים בעיר. מוטי לא אוהב להשתמש במילה הזאת כי היא מייצרת מתח בין תושבים חדשים לוותיקים. שולה קשת, יושבת ראש ועד השכונות וחברת מועצת העיר, חוששת מאוד מהתהליך הזה. לזה קוראים דחיקה וגירוש של אוכלוסיות מוחלשות פה מנווה שאנן. את מרגישה שדוחקים אותך? אני לא מרגישה, אני יודעת את זה. למעשה אתה יכול לראות שנווה שאנן הפכה להיות לאתר בנייה ענק. ואתר בנייה לעשירים. כשהמנופים עובדים בדרום תל אביב והרשת מוצפת בסרטונים של נרקומנים זרוקים ברחוב, הדברים מתחילים סוף סוף לזוז. סמטת אקו היא דוגמה מצוינת לכך. פעם, החצר האחורית של החצר האחורית עצמה, היום שטח שנקנה על ידי טייקוני נדלן. הסמטה הזאת תמיד הייתה רוויה, היו לוקחים אותנו פה לסיורים, לתצפת על עסקאות סמים, מה לא היה פה? זה מקום שהיה עם כפפות, עם ניירות אלומיניום, עם מזרקים. מה שקרה פה בשבועות האחרונים זה שהעירייה פשוט שמה פה מצלמות, ובין לילה המקום הזה התפייד, פשוט אין פה כלום. יש פה איזה כתובת גרפיטי, אקו שלנו, מי כתב את זה? ככל הנראה, נרקומנים. שהם אומרים שהם לא יזוזו מפה, אבל זה בדיוק הסיפור. האם נווה שאנן תהיה שכונת מגורים לגיטימית, או שהיא תישאר מה שהיא הייתה? המטרה שלנו היא לא להעביר את החסרי בית מהשכונה הזאת לעתיקווה, או לקירת שלום, או ליפו. המטרה שלנו זה שהבעיות החברתיות ייפטרו. גם כששבועיים נתנו סגירה מפה ומפה, אתה לא יודע, אנשים באים. זה לא יימחק. ואם זה ילך מפה, אז לאן זה ילך? זה שואל אותי שאלות שאני לא יודעת מה יקרה איתי מחר. בסדר, מה קורה? בסדר. השאלה החשובה והמרתקת היא האם במסגרת האקזיט של דרום תל אביב, מישהו ידע גם לאנשים השקופים האלה, שבדרך כלל אנחנו פוגשים ברמזור ומיד מוודאים שהדלתות נעולות. המודל שנבחן בימים אלה בעיריית תל אביב נקרא Housing First, קודם כל שיקון בדרי הרחוב ואחר כך שיקום. אהלן, מה שלומך? מה קורה דוד? החלוץ שכבר מיישם מסגרת כזאת באופן פרטי הוא דוד אגייב, המכונה מלאך ההומלסים מדרום תל אביב. ישנתי תקופה של איזה חצי שנה ברחובות בספסלים. איך אנשים מתייחסים אליך שאתה יושב בספסלים? אף אחד לא מעניין אותו. עכשיו, כשאתה בא לפה, זה, אתה יודע, אתה ישן, מתקלח, הנה, נקי, והכל. ישנת הרבה בחדרי מדרגות? כן, וכל מי שבחוץ, אף אחד לא נותן לך כוס מים. כוס מים אחת, אף אחד. רצית פעם לצאת מהמעגל הזה? אני משתדל, היה לי תקופה של 5 שנים שהייתי נקי ולא הייתי נוגע בסמים, והשתקמתי והתחתנתי והייתי 2 ילדים. אתה רואה את הילדים שלך? כן. פעמיים בשבוע, כאילו שאני בא, לוקח אותם טיול, סיבוב. רשמתי את הבכור לכדורגל. הקטן הוא אובחן כילד עם האוטיזם. הוא הולך לגן מיוחד. אני משתדל כאילו לא להוריד ידיים ולעמוד על הרגליים ולטפל ולעשות דברים.
כי בסופו של דבר אנחנו חיים רק בשבילם, בשביל הילדים, לרוב. זה קשה לתפקד כשאתה בעצם מוגדר דה רחוב? כן, לא קל. ממש לא קל. האנשים האלה שאתה פוגש אותם, זה לא דרקונים, זה אנשים, יש להם סיפור מאחורי החיים שלהם, יש סיבה למה הם דרדרו רחוב. אתה לומד מהם המון, איך הם שורדים, איך הם משתנים, איך הם פתאום מתהפכים. אני מאמין ששינוי זה דבר שיכול לעשות כל אדם, זה משהו מהיר אותי בבוקר. לקראת סוף הפרק הזה, פגשנו את ירון קלדס, מי שפיקד עד לפני שנה על האזור הזה. רחוב פין אחד. זה היה בית דירות של 30 דירות, משהו כזה, שהכל שם זה היה תחנות סמים, והכל היה בתי בושת, והוא לא קיים היום. תקל, כמו בניין בצפון תל אביב. תקל, מה? בצפון תל אביב. אני נראה שהיה פה הבית זונות הכי גדול בארץ. כן. נו, פעם היה. אבל תראה מה זה עושה, הפין אחד הזה. מי בא לגור פה, תגיד? מי? במידה מסוימת, מי שיבוא לגור על חורבות פין אחת המיתולוגי, יעצב מחדש את נווה שאנן. היפסטרים, להט"בים או סטודנטים. כולם יצטרכו בסוף לשלם ולא מעט. שלום, אסף. אהלן, מה העניינים? מה קורה? אסף קהנר, מנהל חטיבת השיווק בחברת E-Wave, הוא אחד השחקנים הבולטים בנדלן שמשנה את פני הדרום. רבים מהפרויקטים בנווה שאנן הם שלו. בתמונת הדמיה אני לא רואה פה את ההומלסים ואת הנרקומנים. האמת זה יותר... קצת אותם... במציאות הרחוב יותר יפה. יש פה דירת גג ובנייה, אנחנו ברחוב הקונגרס, בעצם בלב נווה שאנן. תראה את המבט המטורף. אז זה על תל אביב, זה רוטשילד, כאילו. זה האזור היחידי שיש בו התחדשות בתל אביב. והכל מתחיל מההתחדשות הזאת. כל המאבק והמהפך הזה שאתה רואה, זה מזה. זה מהמנופים ומהבנייה הזאת. תגיד, וכמה עולה הדירה הזאת שאנחנו נמצאים בעכשיו הפנטאוס הזה ברחוב הקונגרס? בין 4.5 ל-5 מיליון שקל. וואו. פנטאוס פה יוזכר היום ב-10,000 שקל עד 12,000 שקל לחודש, תלוי בעיצוב שלו. נשאל אותם, חבר'ה, מה העניינים? מה המצב? מה זה, אתם מזכירים את הדירה? אתם קניתם את הדירה? קנינו, כמה? 5 מיליון. אבל לא מפחיד פה באזור הזה? מפחיד גם שלם 5 מיליון. 5 מיליון שקלים על דירת פנטהאוס ברחוב הקונגרס, שבעבר היה מזוהה עם לא מעט פשיעה. לא ברור עם מי שוחחנו, צעירים שעשו אקזיט או צעירים שיש להם הורים עשירים. העובדה שהם בחרו להשקיע דווקא בדרום העיר, מראה על מגמה. זאת אומרת, בסוף, הבנייה הזאת היא זו שתביא לסדר חדש באזור נווה שאנן. הבנייה היא ההתחלה, אבל מי שמביא לסדר חדש זה אנשים. במשך 30 שנה הוא מסתובב ברחובות האלה, מכיר את הסמטאות בעל פה. עד עכשיו המשטרה והסוחרים כאן שיחקו בחתול ועכבר. האם הבניינים החדשים האלה והדיירים שיעברו לגור בהם ב-5,000 שקלים לחודש ישנו את פני הדרום? סביר להניח שהתשובה היא חיובית. שמואל יוסף פין היה סופר, הוא בלשן עברי. ואתה לא חושב שהוא קצת מתהפך בקברו, שמישהו יספר לו שם שיש רחוב של בתי זונות על שמו? הוא מתהפך בקברו, אבל אני חושב שתוך זמן קצר יהיה לו נחת, הוא יוכל לנוח בקברו.